מגדל העמק. בואו נעשה איזשהו ניסוי קטן, לראות אם אתם ככה התעוררתם, אם אתם חדים, אם אתם מפוקסים. אני אומר מגדל, אתם תענו לי העמק. מגדל? לא, זה לא מספיק טוב, אני לא שומע, יש לי בעיות שמיעה, הרבה שנים ברדיו, השמיעה לא טובה. מגדל? ופעם אחרונה, מגדל? זה כבר יותר טוב, הנה ראש העיר מרוצה, אנחנו מרוצים ישר להתחיל. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, ערב טוב לראש העיר מר אלי ברדה, ערב טוב לסגני ראש העיר, למנכ"ל העירייה מר שלום זוזות, לחברי המועצה, רבנים אורחים, חברים, משפחות, תושבים יקרים. נתכנסנו כאן הערב על הבימה המכובדת הזו של האמפיתיאטרון בעירנו לחגוג 64 שנה למדינת ישראל. מדינה צעירה, מדינה תוססת, גאה, שמחה ומלאת חיים. לפנינו ערב קדוש ומלא בשמחה וקסם, בהופעות על בסיס מקומי של המתנס, חבורות זמר, להקות. כמובן יהיה כאן בהמשך טקס מרגש, טקס חלוקת מצטני הרמטכ"ל ונשיא המדינה לחיילים שהם בני העיר. מופע זיקוקים מרהיב, אנחנו נראה אותו בשני חלקים, והמופע המרכזי עם הזמרת זהבה בן. בהזדמנות זו, גבירותיי ורבותיי, אורחים ואורחות יקרים, אנחנו רוצים לספר לכם על חגיגות ה-60 למגדל העמק שתהיינה במהלך השנה הבאה. פרטים נוספים על חגיגות ה-60 אנחנו נפרסם באמצעות אתר האינטרנט של העירייה, באמצעות הפרסומים השונים, אם זה בעיתונים, אם זה בלוחות המודעות ובכל הדרכים הראויות. עוד אנחנו רוצים להזמין אתכם, קהל נכבד, מחר, יום העצמאות עצמו, לפארק ראשונים, לא ליער בלפור, לפארק ראשונים. שם אנחנו נחגוג את חגיגת יום העצמאות עם כל המשפחה, דוכנים, דוכני אוכל, מתנפחים, הפעלות לילדים, כמובן להקות זמר, להקות של המתנס, ריקודים ושני מופעים מרכזיים. יש שם הזמר פיני חדד ודניאל בן חיים, שהוא בן העיר. בואו בהמוניכם, הכניסה כמובן חופשית, האירוע כאמור מחר, החל מ-12 בצהריים, בפארק ראשונים. גבירותיי ורבותיי, אנחנו רוצים לשאת מספר מילים, לתת למספר אנשים חשובים כמה דברים קטנים לומר לכם לפני שאנחנו יוצאים לדרך עם התפריט המרכזי. אני מתכבד להזמין אל הבמה הזו את הרב אברהם מנחם שליטה לשאת מספר דברים, בבקשה. כשרואים ציבור גדול כזה, וכעת אני מתכבד להזמין את ראש העיר מר אלי ברדה לשאת מספר מילים ולפתוח בהמשך את חגיגות העצמאות תשע"ב כאן במגדל העמק. ערב טוב לך, אדוני ראש העיר. אתה בטח יודע, שלושה מבני עירנו הם חיילים מצטיינים, מצטייני הרמטכ"ל ומצטייני הנשיא. אז ראש העיר, אנא בוא תעמוד כאן ליד בימת הכבוד. אני רוצה גם להזמין את הגברת ליאורה אדרי, מנהלת מרכז הון אנושי צעירים כאן בעיר. ואנחנו רוצים לעשות כבוד לחיילים. החייל הראשון, למען האמת, נבצר ממנו להגיע לכאן, סגן אולג בורביץ'. הוא מצטיין, נשיא המדינה, הוא משרת בבסיס חיל האוויר, מצפה רמון. הוא חייל מצטיין, הוא נמצא כעת בחזרות בבית הנשיא. אז אנחנו כמובן נזכיר אותו ונעשה לו הרבה מאוד כבוד. חייל מצטיין שני לכל מחיאות הכפיים שלכם, רס"ל אולג גולצמן, בוא אלינו לכאן. אנחנו נעניק לאולג מיד את התשורה, כמובן תעודת הוקרה מטעם המרכז להון אנושי צעירים ועיריית מגדל העמק, וכמובן הוא גם מקבל מאיתנו תשורה כספית נאה. נספר לכם על רס"ר גוטסמן, הוא משרת ביחידת הבינוי בבסיס חיל האוויר הטכני, והינו מצטיין הרמטכ"ל. איפה מחיאות הכפיים שלכם לרס"ל אולג גוטסמן? עוד חייל שגם הוא
לא בדיוק היא יכולה להגיע להיות איתנו כאן במעמד החשוב הזה, אבל אח שלו נמצא איתנו כאן. אני מדבר על סמל ראשון, עדי מולה, אח שלו, ציון מולה. אנחנו מבקשים אותך להגיע אלינו לכאן, נספר עליו. עדי מולה גם כן חייל מצטיין בגדוד 202 של הצנחנים, הינו חייל מצטיין נשיא המדינה. אחיו ציון נמצא איתנו כאן. איפה מחיאות הכפיים שלכם, משפחת מולה, ציון מולה ועדי מולה, סמל ראשון, גם הוא מביא הרבה מאוד כבוד לעיר שלנו. תושבים יקרים, אני כסגן אלוף בצה"ל שירתי כ-22 שנה. כדי להיות מצטיין רמטכ"ל וכדי להיות מצטיין נשיא המדינה זה דבר מאוד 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 חשוב וגדול, הישג מאוד מיוחד למי שמבין בצבא ומכיר. שנה שעברה היו לנו שני חיילים מצטייני הרמטכ"ל וחייל אחד מצטיין נשיא המדינה. השנה יש לנו שני חיילים מצטייני נשיא המדינה, הם לא כאן כי עכשיו הם בחזרות לטקס שמתקיים מחר בבוקר, ויש לנו מצטיין רמטכ"ל אחד. זה הישג גדול, מיוחד, אף עירייה בארץ לא יכולה להביא בשנתיים שלושה חבר'ה ועוד שלושה חבר'ה מצטייני רמטכ"ל ונשיא. בוא ניתן להם מחיאות כפיים, הצדעה והוקרה, זה גאווה למגדל העמק, כבוד לנו וכיף לנו שיש לנו חיילים וקצינים טובים ומצטיינים בצבא הגנה לישראל. בהצלחה, כל הכבוד. ואני רק אוסיף, כן ירבו, ראש העיר בוא רק תישאר איתנו ממש עוד שנייה, אני גונב מזמנך יקר. אני רק רוצה לקוות שגם בשנה הבאה, אלי, יהיו כאן אולי כבר ארבעה וחמישה ואפילו שישה. בוא נשאל, חבר'ה אתם רוצים טעימה מהזיקוקים? ראש העיר בוא תכריז עכשיו על פתיחת אירועי העצמאות כאן בעירנו, עם המיקרופון. אני מכריז בזאת, זה דרמטי, חבר'ה, תסתכלו לשמיים. אני מכריז בזאת על פתיחת אירועי העצמאות של מגדל העמק. להתחיל את חגיגות העצמאות תשע"ב כאן של מגדל העמק עם התוכנית האומנותית וסימן הזמר העברי. מיד אתם תראו כ-350 משתתפים, ילדים, בני נוער ומבוגרים, כל הלהקות, חבורות הזמר, ההרכבים והילדים שמנגנים לומדים במסגרות השונות של המתנ"ס העירוני. עוד איתנו להקת פנטזיה השייכת לאגף הקליטה. אנחנו רוצים להזכיר לכם, המתנ"ס העירוני פועל בכל השנה כאן בעירנו עם שלל חוגים ופעילויות, וממש לפני שאנחנו יוצאים לדרך למופע הזה שארך כשעה, אנחנו רוצים לתת מספר קרדיטים לאנשים שעומלים קשות, צריך לומר, מאחורי הקלעים. מירב סלע, מנהלת המתנ"ס, אסתר יברגן, מנהלת אגף התרבות ומנהלת ההפקה בפועל, אפשר גם למחוא כפיים בשלב הזה, זה בסדר. במאי האירוע, אורי זגורי, פרידה נוסה, מנהלת מרכז המוזיקה והמחול, לריסה אליקריטין, מנהלת מרכז הפיס, עירה בידי, מנהלת רשת מעונות היום שבלול, וגם תודה לכל המדריכים והמורים, לכל ההורים והמתנדבים ולכל מי שנטל חלק, תודה ענקית. ואנחנו מתחילים הערב, אנחנו נפליג למסע בסגנונות המוזיקליים. נתחיל מראשית השירה העברית עוד לפני קום המדינה, כשהמוזיקה הושפעה ממלחינים מאירופה ועד למוזיקה בת ימינו שמושפעת מהרוק וההיפ-הופ האמריקאי.
הסגנון הראשון שאנחנו נשמע הוא שירה עברית מהתקופה שהעליות הראשונות הגיעו לארץ ישראל. בתקופה הזו העולים מאירופה הביאו יחד איתם לחנים מרוסיה ופולין, כמו למשל השיר הבא. בבקשה.